שמו פנים ודים ומאוד אופק. ודים משתמש בג'אב, ודים יש לך יד ארוכה, משתמש בג'אב ולהגיב, להגיב למכות שלו. ודים, איפה הביתה בסוף? ודים, הלאה. חפש את הכבד אופק, שמו פנים ודים. אופק, צמצם וחפש את הכבד, אבל לפגוע. אופק, יותר משתי מכות, קדם, שלוש, ארבע, חמש מכות. ארבעים שניות! תעבוד אופק, שמור פנים ודים. לסיים בביתה אופק. עד סוף הסיבוב כל קומבינציה תסיים בביתה. 15 שניות! זמן! להחליף זוגות!